אנחנו מתחילים. בין היתר נהיה מה הסיפורים האלה. עוד הסלמה במשבר הגרעין האיראני. איראן מתכוונת לנתק כמעט 30 מצלמות פיקוח שהתקינה הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית במתקני הגרעין האיראנים. זאת בתגובה להחלטה של הסוכנות אמש לגנות את איראן בשל סירובה לספק הסברים בנוגע לחלק מפעילותיה בתחום הגרעין. זה יקרה בעוד שעות אחדות כשבוושינגטון יחל השימוע הפומבי לפני ועדת החקירה של בית הנבחרים לאירועי ההסתערות על הקפיטול בשישה בינואר בשנה שעברה. הרפובליקנים טוענים שמדובר בחקירה פוליטית במטרה פשוט לפגוע בנשיא לשעבר טראמפ. הדמוקרטים מקווים שהעדויות והראיות שיחשפו החל מהערב כן יצליחו לשכנע גם את חלק מהרפובליקנים. וגם ספר שנקרא יומן יין, ספר ישראלי שיוצא למסע בין היקבים כאן בארץ, זכה עכשיו במקום השני בתחרות בינלאומית יוקרתית לספרי קולינריה. רוני ססלוב ממחברות הספר מדבר איתנו על תיירות היין. למה היא כל כך פופולרית בעולם? איך ישראל משתלבת בה? למה אנשים נוסעים פשוט בשביל טיול יקבים? נתחיל עם העניין האיראני, שלום עמיחי שטיין. שלום אהב. עוד הסלמה, עוד מתיחות סביב החבל הזה שכבר מזמן לא רפוי בין המערב לבין איראן, הלילה והיום. נכון, אז אתמול הסוכנות לאנרגיה אטומית מאשרת גינוי נגד איראן על כך שהיא לא משתפת את הפעולה, והיום מגיעה התגובה האיראנית בדמות ניתוק מצלמות של הסוכנות לאנרגיה אטומית שהותקנו באתרי הגרעין. בוא נשמע את ראש הסוכנות לאנרגיה אטומית רפאל גרוסי מבשר על העניין הזה. 27 cameras are being removed in Iran, apart from an online and return monitoring system that we have over there. This, of course, poses a serious challenge to our ability to continue working there and to confirm the correctness of Iran's declaration under JCPOA. תכף נדבר על התמונה הרחבה יותר, אבל קודם כל קונקרטית, כמה המצלמות האלה קריטיות ממש ליכולת לדעת מה מצב ההתקדמות של איראן בתוכנית הגרעין. טוב, אז קודם כל, מואב, אתה יכול להעריך שהאיראנים לא ינסו את המראום הנפץ של פצצת הגרעין מול המצלמות הללו. חלק מהמצלמות הללו, נגיד, הם לא ממש עובדות בצורה ישירה עם הסוכנות. כלומר, הסוכנות התקינה את המצלמות, אבל לא תמיד לסוכנות הייתה גישה למצלמות או גישה לחומרים. לפעמים היו צריכים לבקש מהאיראנים לבוא ולקבל את ההקלטות הקודמות. כלומר, המצלמות הללו, בוא נגיד ככה, בעדינות, לא מנעו מאיראן להשיג נשק גרעיני, וכנראה עצם העובדה שהן מנותקות, אולי גרמו לה להעיס את הפעילות, אבל בטח שהן היו מותקנות, זה לא ממש מנע ממנה להתקדם בתוכנית הזאת. וכל זאת, באיזשהו אופן, זה כנראה מקטין, כמו שגרוסי אמר, מנכ"ל הסוכנות, יושב ראש הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, יכול להיות שבעוד זמן קצר לא נוכל להגיד לכם מה המצב בהתקדמות תוכנית הגרעין. על רקע הדברים הללו, בנט, ראש הממשלה, מגיע לביקור באיחוד האמירויות, לכאורה ביקור תנחומים לאחר מות המלך שם. הוא מדבר גם על הנושא הזה של החלטת סבא מאמש, בואו נראה דבריו לפני היציאה לאמירויות. אני מברך את הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית על ההחלטה אתמול של מועצת הנגידים, ההחלטה שאומרת בצורה ברורה שאיראן ממשיכה לשחק משחקים, איראן ממשיכה להסתתר ולהחביא. אנחנו רואים בהחלטה הזאת מצד אחד את השקרים ואת הצביעות של איראן בהקשר הגרעין ובכלל, מצד שני אנחנו רואים פה עמידה נכונה של מדינות העולם בהבדלה בין טוב לרע. רק נגיד, ישראל רוצה שסבא תעביר את התיק האיראנית למועצת הביטחון, שיכולה לנקוט ממש סנקציות נגד איראן. בינתיים סבא לא הגיע לשם. זאת אומרת, אין לנו בינתיים את
את מה שישראל אולי רצתה. נכון, הסוכנות מאוד רחוקה מהשלב שבו היא אומרת, טוב, האיראנים בכלל לא משתפים איתנו פעולה, בוא נעביר את התיק הזה למועצת הביטחון של האום. רק נגיד שבנט, בביקור שלו באיחוד האמירויות, מדבר על משהו שנקרא ארכיטקטורה אזורית, כלומר, מעין שיתוף פעולה עם מדינות המפרץ אל מול האיום האיראני, מול האיום הטילים והכתב"מים, הכלי טיס בלתי מאוישים. וגם בארצות הברית, היום מגישים מחוקים דמוקרטיים ורפובליקנים, הצעת חוק שאומרת שהפנטגון צריך להיות מערכת כזאת, אבל מואב ניתן להערך בזהירות שהזמן עד שיהיה מערכת כזאת עוד רחוק. בנט באמירויות, נדמה לי פגישה שלישית, נכון? פגישה שלישית בין השניים, כן. עמיחי, תודה רבה. מאיראן אנחנו לברזיל, לכאורה סיפור פרטי, עיתונאי בריטי ועוד מדריך מקומי, נעלמו בתחילת השבוע באמזונס, יש בו אולי משמעויות רחבות מאלה. יואב זהבי, שלום, קודם כל, מה קרה, מה אירע? תראה מואב, אז הסיפור הזה מתחיל ביום ראשון, העיתונאי הבריטי דום פיליפס, שחוקר הרבה שנים ומסקר את מה שקורה באמזונס, יוצא עם חברו, מדריך מקומי, חוקר של השבטים הילידים שם, אדם בשם ברונו פריירה, למעמקי האמזונס, לאזור מאוד נידח שנמצא סמוך לגבול של ברזיל עם פרו. הם היו אמורים לצאת למסע של שעתיים, להיפגש עם מנהיג של אחת הקהילות שם. זה במסגרת ספר שהעיתונאי הבריטי פיליפס כותב בימים אלה, אודות המצב באמזונס. המסע הזה מואב שהיה אמור לארוך שעתיים, לא הסתיים עד עכשיו. לרשויות בברזיל אין קצה חוץ, איפה השניים האלה נמצאים, והחשש לחייהם גובר. נשיא ברזיל, ז'איר בולסונארו, נשאל על החיפושים של השניים האלה מוקדם יותר השבוע שלשום, והוא טען שהצבא עושה את כל המאמצים שהוא יכול כדי לאתר את השניים האלה, אבל על הדרך הוא גם שחרר משהו שנשמע כמו האשמה כלפיהם. הנה בוא נשמע את זה. Duas pessoas apenas num barco, numa região daquela, né, completamente selvagem. É uma aventura que não é recomendável que se faça, né? Tudo pode acontecer, pode ser um acidente, pode ser que eles tenham sido executados, tudo pode acontecer. A gente espera e pede a Deus que seja encontrado brevemente. As Forças Armadas estão trabalhando com muito afinco na região. תכף ניגע במשמעות הרחבות. קודם כל, זה טרגדיה אנושית, זאת אומרת, הם כבר הרבה מאוד זמן איבדו את, הרשויות איבדו את תקוותיהם, לא יודעים איפה הם. כן, וחשוב מואב להגיד שחלק מהקהילות, האנשים בקהילות המקומיות, בקהילות הילידיות שחיות באזור הזה, באמת אזור נידח שלפני כמה שנים גילו שם קהילות שמעולם לא יצרו קשר עם האדם, באמת אזור מאוד מאוד נידח באמזונס, דיווחו שהשניים האלה שנעלמו קיבלו איומים לפני שיצאו למסע הזה, ובני המשפחות שלהם, כבר אפשר להגיד, ממש חוששות לחייהן. בואו נראה את זה יחד. Os órgãos competentes é intensificar as buscas e a gente ainda tem um pouquinho de esperança de encontrar eles. We knew it was a dangerous place, but Dom really believed it's possible to safeguard the nature and the livelihood of the indigenous people. אמרנו בהתחלה, זה נושא אולי יותר גדול ממקרה פרטי, זה אבי, כי הוא נוגע בנושא מוגלתי מאוד, וזה המאבק של הילידים ושטחי ה... מחייה שלהם בטבע מול הכלכלה וההנהגה בברזיל בראשות בולסונארו. נשיא ברזיל ז'איר בולסונארו, שעלה בעצם לשלטון שלנו לפני כארבע שנים, המבקרים שלו מאשימים אותו שיש לו חלק גדול בעלייה בבירוע יערות בשטחי האמזונס, והוא עצמו קיצץ את התקציבים של ארגון בשם פונאי שפועל באזור, ובעצם מתאם את כל הפעילויות שם באמזונס, גם מסייע לשבטים הילידיים ובכל מה שקשור לפעילות לא חוקית. בנוסף, הממשלה בראשות בולסונארו גם קיצצה את היכולת שפגעה ביכולת של רשויות האכיפה שם לפעול באזור, צמצמה את מספר השוטרים למשל, וארגונים אחרים שאוכפים את הסדר במקום הזה לפעול, ולכן הרבה מאוד פעילי אקלים לצורך העניין מאשימים את בולסונארו באחריות מאוד כבדה למצב ששורר באמזונס, כל זה על רקע משבר האקלים, כשהוא עצמו אומר בדרך כלל האמזונס הוא של ברזיל, לא שלכם. בינתיים לא ידוע מה עלה בגורלם של השניים הללו. זה אבי, תודה רבה. תודה רבה מואב. נעשה כבר עכשיו הפסקה קצרה, שתי דקות, המון עניינים לפנינו. אנחנו כבר חוזרים, יישארו איתנו. התחזית בחסות. דלתות חמדיה מציגה את טכנולוגיית אולטרה קווייט. ללקוחות סטאר, גם מחר יהיה נעים. מעברי תקרה סטאר, זה נעים.
התחזית בחסות. דלתות חמדיה מציגה את טכנולוגיית אולטרה קווייט. גם לילדים בחדר השינה יהיה נעים. מעבררי תקרה סטאר. זה נעים. קירת פרשת העלמות והרצח בירושלים לפני 30 שנה מגיעה היום לסיעה עם מעצרו של אליעזר ברלנד, ראש קהילת שובו בנים. הוא לא זכה שקראו עליו קריאה שבכינו והתאבלנו עליו. את המשטרה מחכה שהראיות יחתו להם על השולחן. זה אדם של שיטרית פה על הרצפה לידינו. פתאום קלטתי שהשתיקה שלי בעצם מגינה על חבורת רוצחים. חוק התיישנות. הפשלה שלכם 30 שנה שלא עשיתם כלום, זה חוק התיישנות. רב הנסתר, הגילויים החדשים, ראשון, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות דלתות חמדיה מציגה את טכנולוגיית אולטרה קווייט. החלטתי שבלי סודות. המכשיר שמטפל לי ביעילות בכאבי הגב הוא ביקיור לייזר. בלנדר מוט לקיצ'נט. תוכן עבודה. אוהב איכות? אוהב ציון. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. מגוון דירות יוקרה מעוצבות ומרווחות בסטנדרטים גבוהים. בפלאס דיור מוגן להבים. לא מצליחים להירדם בלילה? בפעם הבאה, חצי טבליית טונייט ולישון. לילה טוב. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. קנה על הגג, בהפקה מרהיבה בהיכל התרבות תל אביב ובתיאטרון הצפון. נופי, נופית, מניש. חשבנו על זה, לא נודדות. ברצינות? כן, הגוזלים שלנו יקבלו פה חינוך מצוין. יש המון אפשרויות תעסוקה והייטק. אימאלה, אכבר. המון דירות מהניילונים במחיר פגז. תרבות. ספורט, על הגובה. ממש איכות חיים, לא צריך יותר מזה. לא נודדות. בואו לנוף הגליל, עיר לעוף עליה. איך באו? צייצתי. כמעט שנה וחצי חלפה מאז אותה התקוממות, ההסתערות על גבעת הקפיטול בשישה בינואר של תומכי טראמפ נגד ההכרזה על התוצאות הרשמיות בהן הפסיד טראמפ את הבחירות לנשיאות. והערב בפריים טיים בארצות הברית יחל אולי המחזה הגדול מכולם בעניין הזה, השימוע הפומבי של ועדת החקירה לחקר האירועים הללו. שלום שמואל רוזנר, פרשננו. שלום, ערב טוב. טלוויזיה טובה, זה מה שאמור להיות שם. כן. זה מה שמקווים שיהיה שם. צריך לזכור שאנחנו כבר לא בימים של ניקסון, שכל אמריקה מתיישבת בערב מול אותו מרקע ורואה את אותו משדר. אנשים צופים בנטפליקס, אבל הם מקווים בכל זאת להביא צופים. אז טיפה הקשר או רקע. הדמוקרטים כמובן רוצים לחקור את זה, כמובן יש להם גם מניע פוליטי, והם הקימו ועדה שמורכבת כמעט כולה מדמוקרטים למעט אחת, והיום מתחיל החלק הפומבי של השימוע, מה אנחנו צפויים לראות ואיך בעצם ניתן לראות את כל האירוע הזה מבחינה פוליטית. כן, תראה, הוועדה הזאת כבר שמעה מאות עדויות, אספה אלפי מסמכים, ראתה אלפי שעות וידאו. היום היא תתחיל בעצם להראות לציבור באמצעות הבאת עדים והצגה להם של חלק מהממצאים, תנסה לצייר איזו תמונה יותר חדה בעיני הצופים, מה קרה באותו יום מר ונמהר על גבעת הקפיטול, כאשר כמובן מדובר בוועדה פוליטית, במובן זה שהאצבע המאשימה תופנה לבית הלבן, תופנה לנשיא טראמפ, ותנסה לסרטט את הקשר בין הפורעים שהסתערו על גבעת הקפיטול לבין הניסיון של הנשיא לקעקע את תוצאות הבחירות, להפוך אותן ללא לגיטימיות, ואולי אפילו למנוע כניסה של ג'ו ביידן לבית הלבן. והוועדה, אמרנו, היא פוליטית לא רק בגלל שדי ידוע שהיא תפנה את האצבע המאשימה לראש הפירמידה טראמפ, בגלל הרכב שלה. הוא לא דו מפלגתי, אלא הוא מורכב כמעט רק מדמוקרטים, למעט אחת, ליז צ'ייני, רפובליקנית, שמבחינת הרפובליקנים
היא, איך נאמר, בוגדת סוס טרויאני. ביתו של סגן הנשיא לשעבר מטעם המפלגה הרפובליקנית ריצ'רד צ'ייני, כלומר מלב ליבו של הממסד הרפובליקני, אבל היא בוחלת בממסד הרפובליקני של ימי טראמפ, תפסה עמדה מנוגדת. הרפובליקנים לא רצו ללכת לחקירה הזאת, ולכן הדמוקרטים מנהלים אותה לבד. בואו נראה דברים שהיא אומרת, לכאורה, על המחנה שלה. We have too many people now in the Republican Party who are not taking their responsibility seriously and who have pledged their allegiance and loyalty to Donald Trump. I mean, it is fundamentally antithetical. It is contrary to everything conservatives believe to embrace a personality cult. Is this moment a moral test for the Republican Party? Absolutely. No question. And right now we're failing. אתה יודע, רוזנר, כאילו ניסיתי להימלט, אבל זה כל כך מזכיר את מה שקורה פה עם נתניהו. זאת אומרת, המחנה של תומכיו רואה בחקירות נגדו ובמשפט צד מכשפות לא ענייני ולא לגיטימי, והצד השני רואה בזה פשוט במה שהוא עשה, שחיתות נקודה. ואז השאלה שלי לך, האם משהו יכול לשנות בשימועים האלה או בהצגה הזאת, האם יש אנשים כמו ליז צ'ייני, היועז הנדלים האמריקאים, כן? זאת אומרת, אני רפובליקני, אני שמרן, אני ימני, אבל אני לא מוכן להיות ביביסט או טראמפיסט. כן, תראה, ההשוואה היא כמובן לא השוואה נכון. של אחד לאחד, אבל אתה צודק, זו מלחמה על נשמתה של המפלגה הרפובליקנית, בין אנשים שהולכים עם פולחן האישיות של טראמפ, וגם עם האידיאולוגיה הטראמפית, עם הפופוליזם הטראמפי, רוצים בעצם להמשיך ולרכב על אותו גל, גם לבחירות האמצע המתקרבות, וגם לבחירות הבאות לנשיאות, לבין אותם אנשים במפלגה הרפובליקנית שאומרים, טוב, ככל שמתקרב רגע אחרה, ואנחנו צריכים להחליט איך להמשיך מכאן הלאה, הגיע הזמן שנמשוך את ידית הבלם, ונחזיר את המפלגה הרפובליקנית חזרה למקום שבו אנחנו חושבים שהיא צריכה להיות, מקום של שמרנות, ולא מקום של טראמפיזם. אנחנו מרבים לדבר על המלחמה, על נשמתה של המפלגה הדמוקרטית, בין הפרוגרסיבים לבין הדמוקרטים שרוצים ללכת יותר למרכז. מלחמה כזאת מתנהלת כיום גם במפלגה הרפובליקנית, והשימוע הזה במידה רבה יציף אותה, משום שהשימוע יעמיד את הרפובליקנים מול הדברים שטראמפ עשה באותו יום בתחילת ינואר, ויאלץ אותם להחליט האם זו המפלגה הרפובליקנית שהם רוצים לחיות איתה, או שגם הם מרגישים שהמפלגה הלכה רחוק מדי, ויתחילו לדבר על מועמדים אחרים ועל אידיאולוגיה אחרת למפלגה שלהם לקראת השנים הבאות. ובאותו זמן, רוזנר, באותה עיר עדויות שקשורות לאירוע אחר לגמרי, לכאורה, אירוע ירי ההמוני ביובלדי, טקסס, של אותם תלמידים שניצלו ונפגעו. בואו נשמע אולי את הדברים שאומרת אחת הילדות בשימוע הזה, היא מדברת בווידאו, היא לא הופיעה. עדויות קשות, קשות לצפייה. קשות מאוד, ונדבר אחר כך אולי על ההקשר. הנה אחת התלמידות שהיו בכיתה, בה נורו התלמידים ביובלדי, טקסס. He shot my teacher and told my teacher goodnight and shot her in the head. And then he shot some of my classmates and the whiteboard. When I went to the barracks, he shot my friend that was next to me. And I thought he was going to come back to the room. So I grabbed the blood and I put it all over me. האם הדברים הללו, מה הם אמורים לייצר? האם הם אמורים לייצר שוב איזה סנטימנט נגד הרפובליקנים? כי הרי בסופו של דבר זה לא איזה חקירה משטרתית עכשיו לקשר לאירוע. דעת קהל, בית הנבחרים העביר הלילה, אתמול בלילה העביר איזשהו סוג של חקיקה שאמורה להגביל מחירת נשק מתחת לגיל 21 ואולי הגבלות נוספות. הדבר הזה מתגלגל לסנאט. הסנאט הוא המקום שבו קשה להעביר חקיקה בענייני נשק וכל רק עדות. רק נגיד, הסנאט, יש רוב מסוים לביידן, אבל צריך פה 60. נכון, צריך 60 אחוז. כדי להתגבר על פיליבסטר. נכון, עשרה הרפובליקנים שיצגו עם הדמוקרטים. נכון. נכון, עדות של ילדה כזאת, באמת מזעזעת, שמספר את, כיצד היא מרחה את גופה בדם של חברתה, כדי שהיורה יחשוב שהיא כבר מתה ולא ינסה לפגוע גם בה. אירוע כזה נועד לייצר לחץ של דעת קהל על המחוקקים הרפובליקנים, כדי שהם ירגישו שבנסיבות שנוצרו ברגע הזה, הם מוכרחים לתת משהו, איזשהו פירור של חקיקה שיגביל את מחירות הנשק בארצות הברית. וגם זה, אם יעבור, יהיה כמו שאמרנו, טיפה בים או
מעט מדי. כך בוושינגטון, שמואל רוזנר, תודה רבה. ערב טוב. עכשיו אנחנו לסיור היומי שלנו, מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות, הנה. Plastic that we see here we've never seen anywhere else in the world so if we can stop it here it's going to be a major success for the oceans que é a relação de gratidão, de agradecer, né, os oceanos por tudo que a gente recebe dele. Acho que a celebração tá nesse lugar da gratidão. הקשיב לסיפור הבא. הפלישה של חיות בר לשכונות המגורים בערים הגדולות הן תופעה קשה ומוכרת גם אצלנו. בחיפה כידוע מתמודדים עם פלישה של חזירי בר, אבל בעיירה קטנה אחת בקליפורניה, שם התושבים מתמודדים עם השתלטות של אווזי בר. הם הפכו שם לבני בית, והתושבים אולי דווקא מרוצים. הכתבה של יואב זהב, הנה. Geese have families! Just like us! Geese build joy! Just like us! מכל הסיבות שמוציאות בני אדם להפגין, זו כנראה אחת השכיחות פחות. אבל לתושבי פוסטר סיטי, העיירה האמריקנית שממוקמת לחופי מפרץ סן פרנסיסקו, קליפורניה, יש סיבה טובה לדאוג עכשיו דווקא לאווזים. I love the animals and geese are לעיירה האמריקנית השלווה הזאת יש עכשיו בעיה בוערת. בשנתיים האחרונות אוכלוסיית האווזים כאן הכפילה את עצמה ומונה היום כ-300 בעלי כנף שהם מסתובבים חופשיים, בפארקים, בחופים וברחובות. הבעיה היא לא האווזים עצמם, אלא מה שהם משאירים אחריהם. When I walk, I always have to dodge the geese droppings and it's pretty messy and unpleasant. מומחים טוענים כי אווז בוגר מטיל ביממה גללים במשקל של קילוגרם, כן. וחרף העובדה שההשלכות הבריאותיות לא ידועות, רמות חיידקים גבוהות שנמדדו במים, ולפי העירייה קשורות בחלקן לגללי האווזים, הביאו לאחרונה לסגירה של כמה מהחופים בפוסטר סיטי. I used to swim out there quite a bit, but because the amount of poop out there, I decided to not swim. So as of late I've been doing more running. אז למה בכל זאת מפגינים למען האווזים? לאחרונה פנתה העירייה לרשויות הפדרליות בבקשה לאפשר לה להקטין את מספרם. אלא שמאחורי הניסוח המנומס הזה נמצאת שיטה אכזרית במיוחד שכוללת המתה בתאי גזים. בעירייה אומרים שניסו הכל, פיקוח על הילודה, הרחקת האווזים באמצעות כלבים, תאורה וגידור, אבל כלום לא עזר. Why is it all right to stuff them in a gas chamber with their families and let them die one by one? This is terrible, it's brutal, it's inhumane, it's disgusting that it's even being considered. Let the geese live! Let the geese live! עד כה חתמו יותר מ-14,000 בני אדם על עצומה נגד המתת האווזים. בעירייה מדגישים שטרם הוחלט באיזה אופן תצומצם אוכלוסיית בעלי הכנף, אך מה שבטוח הוא שבמקרה של פוסטר סיטי, התמונות השלבות של אווזים מטיילים בפארקים מסתירות מאחוריהן לא מעט כאוס. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על יין, אבל בעיקר על תיירות יין, ויש לנו סיבה טובה מאוד, כי הספר הזה, ספר ישראלי, יומן יין מדבר על חוויית טיולי היין ותיירות היין כאן בישראל. הוא זכה במקום השני בתחרות בינלאומית לספרי קולינריה, ואנחנו גאים לדבר עם אחת המחברות, רוני ססלוב, גם יעיננית, גם מומחית יין, ואפילו הכירת התוכנית. אלן רוני. שלום, מזל שלום. טוב, מברוק. תודה רבה. קודם כל, ספרי שנייה קצת על הספר והתחרות. בשמחה. אז קודם כל, התחרות זה תחרות בינלאומית, גורמן. תחרות של ספרי קולינריה ויין. מעל 1,500 מועמדים הגיעו לגמר, מ-134 מדינות.
ואנחנו זכינו כבוד גדול אחרי צרפת בקטגוריה של התיירות יין, שזה מדהים, כי אין עוד ספר כזה שבעצם מאחד כרגע את, בצורה הכי מעודכנת, גם את כל היקבים שיש בארץ, היקבים בעצם שאפשר לבקר בהם, וגם עוד מידע. זה בעצם מין חלון... אז שבספר מיועד בעיקר לקהל מחול, לצורך תיירות יין, וזה בעצם הסיפור, ובואו נדבר על הדבר הזה, תיירות יין. כלומר, קודם כל, עד כמה זה גדול, עד כמה זה נפוץ, עד כמה זה מתרחב בעולם, הטרנד הזה. זה אדיר, זה ממש אדיר. אם בעבר התיירות הייתה יותר תיירות יד, היית נוסע לצרפת או לאנגליה או כל המקום, בשנים האחרונות התיירות היא יותר תיירות נושא. אתה נוסע לרכב על אופניים או לספארי או לקולינריה ויין. מדברים על מעל $1,000 מיליארד בעולם, של תיירות, שמכניסה תיירות קולינרית, ובאופן ספציפי, קרוב ל-10 מיליארד דולר, שזה אדיר, ורק מצפים שזה יעלה עוד ועוד. עכשיו, בספר, בעצם זה מדריך, יש לכם פה כמעט 200 יקבים בישראל. נכון. ומידע על כל יקב הזה שמזמין אליו אורחים ותיירים, מה ניתן לעשות בו. אני רוצה לשאול אותך, מה זה תיירות יין? כלומר, אוקיי, סבבה, אני עכשיו תייר יין. כן. הגעתי ליקב, מה אני עושה שם? אתה מגיע, וקודם כל, בדרך כלל יש אנשים מאוד נחמדים שאומרים לך שלום, מספרים לך קצת את הסיפור, כי כל יקב יש לו סיפור. זה לא מפעל, זה בדרך כלל משהו עם הרבה נשמה, עם חקלאות, עם המון תשוקה מאחורי עשייה, אז תמיד יש סיפורים טובים, ואז לרוב הם יתנו לך גם לטעום מהיינות, כדי שתחווה ממש את היצירה שלהם, את העשייה שלהם, את הסיפור שלהם, את ההיסטוריה, דרך יין. כי יין יש לו את היכולת הזאת, הוא מספר על המקום, הוא מספר על האנשים, הוא מספר על התרבות, הוא מספר על המסורת. וזה דרך מאוד יפה ללמוד על המקום עם הכוס יין ביד, ויותר ויותר אנשים נהנים מזה. מה שקרה בארץ זה מטורף. בחמש שנים האחרונות התחלנו עם 5,000 מין תיירי יין, חובבי יין, והיום כבר אנחנו בסביבות ה-500,000. זאת אומרת על תיירות פנים או על תיירים שבאים מחול? רק פנים. תיירות פנים. כן, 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 שזה המון. והרבה גם חבר'ה יותר צעירים שרוצים את המשהו הנעים יותר לעשות, וגם אין מה לעשות, זה מצטלם טוב. וזו חוויית חיים מאוד מיוחדת, ככה לבקר ביקב ולשמוע מהאנשים על, על היצירה שלהם. אוקיי, okay. אז את יודעת מה? בואי נראה מישהי שחיה את זה, תיירת יין, היא מגיעה לצפון ספרד, הנה היא מספרת על החוויות שלה. Meine Lieblingsstelle war natürlich hier den Wein mit den die Trauben mit den Füßen zu zermanschen. Es war das Beste, aber wir sind dann ein bisschen in die Felder gegangen und haben gesehen die Weinarten, die sie haben, wie sie die sortieren, ob die schon fertig sind oder nicht, Zuckerlevel, Alkohol. Wir konnten Wein probieren, ein bisschen essen, dann konnten wir die Weintrauben pflücken gehen. היה גם סרט אמריקאי, סיידווייז, דרכים צדדיות, שהוא בעצם כאילו מין מסע יין כזה, נדמה לי, בקליפורניה. ובסופו של דבר, זה תיירות שבאה לקנות, היא רוצה לקנות יין מיוחד, ואז היא משלבת את זה עם, עם הנסיעה, הנה, הבאתי את היין הזה מבורדו, בציר 1800 וטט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 ט
לבורדו, ואז כבר נראה יקבים. זה יותר כזה, זה פחות, הרבה מהתיירים הם לא בהכרח תיירים שרוצים להוציא את מיטב כספם על הבקבוק היקר ביותר, הם אנשים שרוצים חוויות. הם לא בהכרח הפיין שמקרים שיין זה בראש סדר עדיפויות שלהם, אבל זה בהחלט הם יכניסו את זה כחלק מהחוויה, ויהפכו את, את היין למין נקודת המבט שלהם, אל המקום שאליו הם נוסעים. כן. וגם מאוד מפתיע שהספרי יין זה לא דבר שנכחד, אלא בדיוק הפוך. כל שנה זה עולה בערך 20%, זה אומר שכל שנה נכנסים בערך 100,000 ספרים חדשים. אנחנו לא כולנו רק באפליקציות, אלא עדיין רוצים את החוויה שלה לדפדף, כמו החוויה של היין, שהיא מאוד חושית ואישית ויצירה עם הידיים. אני מקנה בך, תראה את משהו? לא, כאילו, אוקיי, ראיתי יקב אחד, ראיתי עוד, שמעתי, כאילו, מה... זה לא נגמר. פטישיזם, יש פה פטישיזם. זה לא נגמר, כי כל יקב... משולב עם רוחניקיות. זה סיפור אחר, אבל כמו שאני צריך רק להגיע ולהכיר, כי באמת כל יקב זה סיפור אחר וזה עולם אחר. אוקיי, אז הנה, ועכשיו גם יש הכרה עולמית, מקום שני לספר שלכם, מסע יומן יין, הרפתקה הישראלית, גם באנגלית. יססוף, תודה רבה. תודה לכם. זהו, עד כאן העולם היום שלנו לערב זה, וגם לשבוע זה. נשוב לכאן ביום ראשון, באותה שעה, סוף שבוע נעים ונפלא שיהיה לכם להתראות. יש. Yeah.